שלום לכם וחג שמח. לכבוד פסח חשבתי להגיד כמה מילים על משה. יש כמובן המון דברים שנאמרו על משה, המון אנשים אמרו המון דברים על משה. אני רוצה לתת פה עוד איזשהו נקודת ראות שאולי חלקכם מכירים, אולי לחלקכם זה יהיה חדש, סתם כאיזושהי מחווה, מתנה לכבוד החג. אז משה הוא אחד המנהיגים הגדולים של האנושות בכלל, וככזה, סיפור החניכה שלו, סיפור ההכנה שלו, הוא סיפור מאוד מיוחד. משה מסופר לנו שנולד כאשר ביום שבו הוא נולד, הוא בעצם נמצא בסכנה קיומית. בעצם העם השלט, האימפריה המצרית הגדולה, בעצם רוצה להרוג אותו. כי הם יודעים במצרים, מצרים העתיקה, שהיה להם הרבה אנשים שהסתכלו על אסטרולוגיה, והסתכלו על השמיים, והסתכלו על כל מיני דברים אחרים. והנביאים והכהנים הגדולים של מצרים אומרים למלך הגדול, הולך להיוולד או נולד, או שהולך להיוולד, מנהיג גדול שיסכן את כל האימפריה המצרית. לכן, והמנהיג הזה יבוא מתוך העם העברי. לכן צריך בעצם להרוג את כל מי שנולד בתקופה מסוימת, כל הגברים שנולדו בתקופה מסוימת, בשביל שהסכנה הזאת לא תתממש. בכל זאת, כמו בהרבה סיפורים דומים של מנהיגים גדולים, הכוח שנולד, הכוח של העתיד, חזק יותר מהכוח הקיים. ולכן זה לא יעבוד, אבל הניסיון קיים. ואז מסופר לנו שמשה מוכנס לתוך תיבה, והתיבה הזאת בעצם שמים אותה על היאור, או על הנילוס במושגים של היום. תיבה זה סמל מאוד משמעותי בתרבות המצרית, כי בהתקדשות המצרית, בדרך הרוחנית המצרית, המנהיגים הגדולים, הכהנים הגדולים, האנשים שנועדו לתפקידים בכירים בתוך האימפריה המצרית, עוברים תהליך של חניכה, תהליך של מה שהם קוראים לו הערה או התקדשות, שבסוף התהליך הזה הם נכנסים למין תיבה, תיבה שדומה קצת לקבר, ושם הם בעצם נמצאים כ3 ימים, ובתום המוות במרכאות הזה, שהם נמצאים שם במדיטציה מאוד מאוד עמוקה, הם בעצם מתעוררים חזרה לחיים ונולדים מחדש כאנשים חדשים. יש מי שאומר שאחרי לידתם, או אחרי סיום תהליך החניכה שלהם, אפילו הוריהם לא הכירו אותם. אז הסמל הזה כבר מופיע לנו בלידתו של משה. הוא לא מוכנס לאיזשהו משהו אחר, הוא נכנס לתיבה במצרים, ונאמר לנו שהוא שמים אותו על הנילוס. הנילוס או היאור זה עורק החיים המרכזי של מצרים. זה הלב של התרבות המצרית, כולל הרבה מאוד טקסים שהמצרים עשו סביב היאור. ואז נאמר לנו שהוא נמשע מהיאור על ידי בת פרעה. לא על ידי איזושהי מצריה או על ידי איזשהו מישהו אחר, אלא על ידי בת המלך. בת המלך זה אומר לנו שהיא הולכת לגדל אותו כבן מלך או כבן אצולה. ואנחנו יודעים שהתרבות המצרית הייתה בעצם מחולקת למעמדות. היה את המעמד השליט, המעמד הרוחני הגבוה, שהיה סביב המלך, והיה העם, שהיו הנתינים של המלך, והיה מעמדות עוד יותר נמוכים של הפועלים, עבדים. אבל על משה נאמר לנו שהוא לא יחונך ויגודל כעבד, וגם לא כמצרי פשוט, אלא הוא יחונך ויגודל כבן מלך מצרי, או בתוך האצולה המצרית. ולא מסופר לנו אחר כך על כל ילדותו,
אבל כאמור, מתוך הרמז הראשוני הזה אנחנו יכולים להבין שככל הנראה הוא חונך לתוך כל סודות מצרים. סודות ההתקדשות המצרית, סודות הדרך הפנימית המצרית, סודות המגיה, אם תרצו, הקסמים והכשפים המצריים, אסטרולוגיה וכדומה. ואז נאמר לנו, ולא נאמר לנו מה גילו, אבל נאמר לנו שבעצם הוא רואה את סבלו של העם העברי, ופתאום מתעוררת בו הזדהות עם העם הזה, והוא קם ומכה את המצרי ובורח למדבר. אנחנו יכולים לשער, אפשר לשער, שזה קורה לו בנעוריו או בסוף נעוריו, כנראה בגיל 21 מן הסתם, או אולי קצת יותר, שבו הוא מתעוררת בו תודעה עצמית, מתעוררת בו איזושהי תודעה, שבעצם מחברת אותו למקורות שלו, פתאום רואה, כי מה, הוא לא ראה עד אז, הוא לא ידע עד אז מה קורה, איפה הוא היה. אבל פתאום זה נוגע לו, וזה מעורר אותו. ואנחנו יכולים לראות את הכתוב כפשוטו, ולהגיד הוא הורג באמת אזרח מצרי, אבל אנחנו גם יכולים לחשוב על זה, על דרך המטאפורה שהוא הורג את המצרי בתוכו. כלומר שהוא מבין שהוא לא מצרי ושזה לא הסיפור שלו. ואז הוא בורח למדבר. מדבר בהרבה מאוד מיתולוגיות רוחניות, בהרבה מאוד סיפורים, מדבר מייצג את המקום הפנימי. אדם הולך למדבר, זה אומר שאדם הולך להתבודד. זה אומר שאדם הולך להכין את עצמו למשהו, אבל אדם מתנתק מהאזור, הוא לא מפורסם, הוא לא מופיע בפומבי, הוא הולך לעבור תהליך שבו אין לו יותר מדי גירויים חיצוניים, אלא הוא הולך להתבודד, הוא הולך לעשות מדיטציות אם תרצו, הוא הולך להכין את עצמו למשהו. ואז נאמר לנו שהוא מגיע לבאר במדבר, ושם הוא פוגש את 7 בנותיו של יתרו, כהן מדיין. עכשיו, אם נאמר לנו את התואר כהן, סימן שזה לא סתם מישהו, היתרו הזה, אלא זה כנראה אדם בעל מעמד גבוה, הוא כהן. בתרבות הדרוזית, יתרו כהן מדיין זה בעצם אחד או המייסד של הדת הדרוזית. אבל בתנ"ך לא, אין לנו יותר מדי פירושים, רק נאמר לנו שהוא מגיע ופוגש את בנותיו של כהן. ששוב, זה לא כהן מצרי, וזה לא כהן עברי, זה כהן של איזשהו דרך אלטרנטיבית אחרת, איזשהו זרם רוחני שונה. ומתוך 7 הבנות, וזה לא סתם המספר 7, 7 מייצג לנו את כוחות הנפש, 7 זה מספר שחוזר על עצמו כמעט בכל תרבות רוחנית, כמעט בכל סיפור ואגדה, מספר 7 הוא לא מספר מקרי, הוא מספר שמייצג כוחות נפש, כמו שהמספר 12 מייצג את הזודיאק, את גלגל המזלות, מייצג בעצם את הזרמים הרוחניים השונים. אז 7 מייצג את תכונות הנפש השונים. ומתוך כל 7 בנות, הוא בעצם מתחבר לאחת שנקראת ציפורה, ציפור הנפש, המרכז, הלב, כוחות האני. הוא לא סתם מתחבר איתה, הוא מתחתן איתה, מעיין זה גם סמל כמובן, סמל של כוחות חיים בתוך המדבר. ואז נאמר לנו שהוא הולך ונעשה רועה צאן בביתו של יתרו כהן, כהן מדיין. עכשיו, מן הסתם, אם הוא חי בביתו של יתרו, לא רק שהתרבות המצרית ידועה לו ומוכרת לו, עכשיו הוא לומד עוד זרם רוחני חדש שלם. והזרם הרוחני החדש הזה מסתורי, הוא לא מסופר לנו מעבר לזה.
אבל ההגדרה של רועה צאן היא לא מקרית. רועה צאן זה מנהיג של עדר. כלומר, הוא לומד להנהיג. הוא לומד להנהיג, אבל הוא גם לומד עוד זרם רוחני אחד. השלב הבא, אולי הכי משמעותי בתוך החניכה שלו, זה נאמר לנו שהוא מגיע למקום לגמרי בטבע, לא לאיזה מקדש, לא לאיזה הר, לא לשום דבר קדוש, ובכל זאת נאמר לו מיד, הוא רואה אש בוערת בתוך סנה, והסנה אינו קלה, כלומר, הוא רואה כוחות של אש, כוחות של אני, כוחות של רוח, בתוך כוחות חיים, בתוך כוחות אתרים, כמו שבגוף האדם יש אש, למרות שהיא לא הורגת אותנו, אז הוא רואה משהו מאוד עמוק ומהותי, והוא שומע ורואה. הוא גם רואה, הוא לא רק שומע. אבל נאמר לנו שהוא שומע קול ורואה את אלוהים בתוך הסנה, או מעל הסנה, או צמוד לסנה, והוא אומר לו, שאל נעליך מעל רגליך, כי במקום קדוש אתה. נעליים יכול להיות גם מנעולים, משהו שנועל, והוא צריך להיפתח, אז הוא מוריד את מה שנועל אותו, ונפתח למקום קדוש. אבל המקום הקדוש הזה הוא מקום קדוש רק לו, זה מקום ייחודי, זה מקום אינדיבידואלי. לכן זה איזושהי התגלות, התעוררות, הערה, התקדשות. ושם הוא מקבל את המשימה שלו, את המשימה הראשונה. זה לא המשימה העיקרית שלו, אבל הוא מקבל שם את המשימה הראשונה הגדולה שלו. טוב, המשימה הזאת, לאחר שאלוהים אומר לו שהוא צריך ללכת למצרים, ולהוציא את העם העברי משם, מעבדות לחירות, להוציא אותם מעבדות למצרים. זה רגע די מיוחד בחייו של משה, כי מה לו ולעם הזה בכלל? נכון שהוא נולד בו, אבל הוא חונך כמצרי, הוא נשוי למדיינית, הוא חי במדבר, הוא ברח ממצרים, כלומר הוא החליט שהוא לא מצרי, ובנוסף לזה, זאת שאלה כזאת, מה הוא יודע, מה הוא יכול בכלל, מה הוא יכול להביא להם, למה שהם בכלל ירצו אותו? למה שהם יראו בו, במצרי מדייני הזה, שנשוי לאישה נוכריה, למה שהם יראו בו המנהיג שלהם? למה שהם ילכו אחריו בכלל? והוא שואל אותם, הוא שואל את אלוהים את השאלה הזאת. מי שלחתני? מה אני אגיד להם? מי שלח אותי להוציא אתכם? ואלוהים עונה לו ברגע הראשון תשובה מאוד מעניינת. כי לאלוהים אנחנו יודעים, יש שם מפורש בתנ"ך שמופיע הרבה פעמים. אבל פה אלוהים אומר, או קורא לעצמו בשם חדש. הוא אומר להם, אהיה, הוא אומר למשה, אהיה אשר אהיה. תאמר להם, אהיה שלחתני. וזה שם חדש. מה זה בכלל אהיה? איזה מין שם זה? שם של הוויה, של התהוות, של משהו שקשור לעתיד. זה לא אני הנני, אלא זה אהיה. כלומר, אני אהיה משהו בעתיד. זה שם שמדבר על שליחות עתידית, וזה האל של ההתפתחות, האל שצריך להאמין שהוא יוביל את העם הזה למקום חדש, למקום שעוד לא קיים. אחר כך, מי שיקרא את זה בתנ"ך, יראה שאחר כך הוא אומר לו, אני אלוהי אברהם, יצחק ויעקב וכו', כלומר, הוא נותן את ההקשר. אבל בשלב הראשון, בתשובה ישירה לשאלה של משה, זה השם שהוא אומר, אהיה אשר אהיה. תאמר להם, אהיה שלחתני. ומשה יוצא, לוקח את המשימה הזאת, כאילו למה גם? השאלה, למה הוא בכלל צריך לציית לאל הזה? הוא לעולם לא מסופר לנו שהוא התפלל לאל הזה. לעולם האל הזה לא יצר איתו קשר לפני כן.
אבל כנראה המעמד המאוד מאוד מיוחד הזה בתוך המדבר, מעביר אותו איזושהי טרנספורמציה, איזושהי התמרה. הוא מתמלא בשליחות שלו, הוא מתמלא בייעוד שלו. כל מה שהוא עשה עד עכשיו בחייו היה הכנה. עכשיו הוא קיבל את המשימה שלו, והוא יוצא לממש אותה. והוא מגיע למצרים, ובגלל שהוא מכיר לפני ולפנים את תרבות מצרים, הם לא יכולים לנצח אותו, המצרים. כל הסודות שלהם וכל הקסמים שלהם וכל הכוחות שיש להם, הוא מכיר. הוא מכיר גם כוחות נוספים, ובעיקר הוא קשור לעתיד. וברגע שהוא קשור לעתיד, הם כבר הופכים לעבר. ולכן ברגע שאין להם ברירה והם חייבים לשחרר אותו ואת העם שבא איתו, הוא יודע לחצות את הנהר. הוא יודע לחצות את הים, את ים סוף, כי הוא יודע איך עוברים לשלב הבא. משה מייצג לנו התפתחות באנושות, מהשלב של תרבות מצרים לשלב שיבוא אחר כך בתרבות יוון, שלב שמבוסס על החשיבה האנושית. שלב שבו האל כבר אינו פסל. האל הוא חוויה פנימית, ולכן בעשרת הדיברות הדבר הראשון זה אל תעשה לך פסל ותמונה. להבדיל ממה שהיה במצרים, שכל האלים שלהם זה פסלי ענק. משה קשור לעידן החדש של אז, לעידן טלה. ולכן, והמצרים קשורים לעידן שור. לכן כאשר הם טועים במדבר, העם בונה שור מזהב, עגל. כי הם קשורים לזהב, הם קשורים לשור, הם קשורים לעבר. משה קשור לתרבות חדשה, לתודעה חדשה שצריכה להיוולד באנושות. תודעה של חשיבה מופשטת. ולכן המשימה העיקרית שלו והגדולה ביותר שלו בעצם לא הייתה רק להוציא את העם הספציפי הזה, שהיה לו אז תפקיד מיוחד, אלא היה לו תפקיד להביא את 10 הדיברות, להוריד אותם מהרוח אל החומר. 10 הדיברות זה הציווי המוסרי הגבוה ביותר שניתן לאנושות אי פעם, ובזה הוא הופך לא למנהיג של עם, אלא למנהיג של האנושות כולה. כי בפעם הראשונה אולי בכל עמי העולם מופיע ציווי אל תרצח, ולא כתוב אל תרצח את מי. זה לא אל תרצח את בני עמי, כמו שהיה במצרים, חברה מאוד מעמדית. אתה יכול לרצוח עבדים, אתה לא יכול לרצוח מצרים. פה אין, החוק לא מבדיל בין אדם לאדם. הוא פשוט והוא ברור, אל תרצח, אל תגנוב, אל תשקר, אל תחמוד. כלומר, המילים פה הן מאוד מאוד ברורות, וקצרות, וחד משמעויות. וזה המשימה שלו. לכן הוא לא נכנס אחר כך לארץ, והוא לא חלק מההתפתחות של העם העברי מעבר לרגע הזה. כי התפקיד שלו לא היה להיכנס לארץ, התפקיד שלו היה לקחת את העם המיוחד הזה, שהיה לו אז תפקיד מיוחד, כמו שלאורך כל ההיסטוריה יש לעמים שונים תפקידים מיוחדים להביא מסר חדש לאנושות. זה כמו מרוץ לפידים כזה, שכל פעם עם מעביר לעם אחר את ההנהגה, את ההובלה, בשביל להפיץ תרבות ותודעה חדשה לכלל האנושות. והתפקיד שלו היה להביא את התודעה החדשה הזאת, התרבות החדשה הזאת, לכן הוא הוכשר כמצרי, כי תמיד החדש נובע מהישן. לא מוותרים על כל מה שההיסטוריה נתנה. זה יהיה פשוט מאוד מאוד בזבוז, אם האנושות כל פעם תצטרך להתחיל מההתחלה. באנושות נבנה שלב על שלב על שלב. כמו שבילדות ובהתפתחות הביוגרפית אנחנו בונים כל פעם שלב חדש על השלב הישן שהיה לפניו.
כך משה צריך להכיר את מצרים, כי יש הרבה דברים מיוחדים מאוד שהמצרים הביאו לאנושות, ומשה צריך להמשיך את המסורת המצרית הזאת, אבל הוא צריך להעביר אותה שלב אחד הלאה. ולכן הוא גם היה צריך להביא משהו ממדיין, שזה יותר נסתר, פחות מובן, אבל הוא היה חייב לעבור גם דרך הכשרת כהן מדיין, בשביל להביא את 10 הדיברות. זה לא היה יכול לקרות אחרת. טוב, זה היה סיפור, או לא סיפור, פירוש נוסף על האירועים המיוחדים מאוד שהתרחשו בהיסטוריה האנושית. אני מאחל לכם חג שמח. אני מאחל לכם לא רק לעבור מעבדות לחירות, אלא גם לאמץ בצורה עמוקה את 10 הדיברות, ואת המתנה הגדולה הזאת שמשה הביא לנו כבני אדם, את החוקים המוסריים החדשים. שיהיה לכם ימים טובים.